היי חברים, כאן צביקה, נטורופט, ואני רוצה לדבר איתכם בסרטון הזה על הדיאטה לטיפול בתסמונת המעי הרגיש. בסרטון אחר שלי דיברתי על תסמונת המעי הרגיש, אותה הפרעה תפקודית, יותר בנשים, יש לה גורמים שונים והיא מתבטאת בגזים או בנפיחות או בשינויים בפעילות המעיים. חוקרים באוסטרליה מצאו שאותם אנשים שסובלים מהמצב הזה פשוט לא מפרקים טוב סוכרים מסוימים במזונות, כלומר פחמימות מסוימות. אז הם קראו לדיאטה FODMAP, זה ראשי תיבות לאותם סוגי סוכרים, ובגלל שהם לא מתפרקים טוב הם גם תוססים במערכת העיכול שלנו וגורמים לגזים, לנפיחות ולאותם שינויים בפעילות המעיים. אז איזה מזונות אלה למעשה? זה רבי סוכרים שנמצאים בחיטה בכמות גדולה, גם בבצל, ארטישוק, קטניות. זה דו סוכרים, כמו למשל סוכר החלב, לקטוז, זה מוצרי חלב. וזה חד סוכרים, כמו למשל פרוקטוז, סוכר הפירות. אז יש פירות שמותרים ויש פירות שהם אסורים בדיאטה, כתלות בכמות הפרוקטוז שנמצא בהם. סוכרים אלכוהולים, הכוונה היא למלטיטול, קסיליטול, אריטריטול, או כל תחליף סוכר שנגמר בוו למד, אול. אז הדיאטה מאוד מדוברת, מאוד נחקרת ומאוד יעילה. אפשר למצוא עליה המון פרטים באינטרנט, כולל תפריטים. אני מטפל בה כבר מספר שנים עם המון הצלחה. מאוד חשוב ללוות את החולים האלה בשלב של תפריט ובשלב של החזרת מזונות, כדי לבדוק מה בדיוק מאותם מזונות אסורים באמת מתאים לאותו אדם בדיוק, ולהתייחס גם לתסמינים אחרים. אם קיבלתם ערך בסרטון הזה, מוזמנים לתת לייק, לשתף, לרשם לערוץ ואפילו להגיב בתגובות. המון בריאות.